רבותיי, האדם מתהלך בעולם הזה ושם קסקט ולא מסתכל מעל הקסקט. הוא לא מסתכל מי נמצא מעליו. הלו, הוא דבר אלוהינו יקום לעולם. אם השם החליט, כך יהיה, גם אם תעשה סלדות באוויר. אמרתי לו, אל תדאג, אתה אל תיגע בהם. אז מה יהיה? אמרתי לו, האלוהים יבקש את נרדף. מי שרודף אותך ואתה לא עונה לו, הגמרא אומרת, דום לאדוני ויתחולל לו, דום לשם, שתוק ויתחולל לו, ויתחולל מלשון חללים, והוא יפילם לך חללים חללים. הוא יפיל אותם. אתה תשתוק. זה גבר. גבר זה אחד ששולט על היצורים שלו. הייתם צריכים לראות איזה דם היה לו בעיניים. אבל אומר לי הרב, כמה שזה קשה, בגלל שאתה אומר אני אעשה את זה. אמרתי לו, אתה גבר. אם היה הולך עכשיו לאיזה יועץ קרימינלי ברחוב, מי זה? אנחנו נארגן אנשים, נארגן כלים, כלים, כי אם הולכים עכשיו לעשות קרמיקה, מבינים, מרגילים כלים, ואנחנו נעשה חיסול חשבונות. הלו, יש בעל הבית פה, אתה יודע שהוא יגייס אותך בסוף? מישהו חושב, מה כתוב בפרקי, מה אומר הלל? אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. מה אמר לה? אל דעטפת, עטפוך. בסוף מטייפייך, יטופון. על זה שאת הורדת למישהו את הראש, הורידו לך את הראש. ומישהו הוריד לך את הראש, גם לא יורידו את הראש. זה גלגל שלא ייגמר לעולם. לאן אתה רץ? טמבל! רבותיי, אנשים חיים טמבלים. אתם יודעים למה? כי הם רואים יותר מדי סרטים. דעו לכם, הטלוויזיה הארורה הזאת. הארורה, האינטרנט הארור. כל התוכניות האלה, הסרטים המטורפים האלה שהכניסו לאנשים טירוף.